מהגבהה של נתחו. ועכשיו הכל תלוי בהגבהה של נתחו. ובדיר חופשי. דה סילבה עולה למעלה. ובדיר חופשי. נתחו מסובב את זה, דה סילבה נמצא שם שער! הפועל תל אביב 1, מכבי 0. אמרנו שדה סילבה נמצא שם, והוא לא סתם נמצא שם. אדום עולה בבלומפילד, 1-0 לאדומים, שטראובר סופג. ,12 דקות מהפתיחה, הפועל תל אביב עולה ליתרון 1-0. נתחו מסובב כדור גדול, תראו את דה סילבה, שטראובר נכנע, הפועל תל אביב ביתרון. הבישול החמישי העונה של נתחו, איזה כדור מושלם, והברזילאי עולה גבוה ושולח את הכדור הזה לרשת. שמירה לקויה במצב הנייח הזה של שחקני ההגנה של מכבי תל אביב. צעקתי לך לפני הביתה עמית שבדיר חופשי, בדיר חופשי